משהו, אני לא אומר לך, תקשיב, אתה רואה שולחן, תגיד אין, אתה רואה אין, תגיד יש, לא אומר לך את זה. אני אומר לך, תתבונן לתוכך, ותבין שכשאתה אומר יש ואין, זה לא מחויב, זה אפשרי. כאילו, תבין שכשאתה אומר זה יש, זה יש, זה טוב, כי כל הטוב והרע שלך הוא על היש ואין. שכשאתה אומר זה יש, זה אין, תתבונן לתוכך, ותבין שאת, ותגיד את האמת שאתה לא באמת יודע. ואז ייתן לך את שתי פרספקטיבות. אתה גם תהיה בלא יודע, ואתה גם תהיה ביודע. אתה הבנת? מה הבנת? תסביר, מה הבנת? זה מה שהבנת עכשיו, דיון. מה? ש? פשוט התבוננות פנימית, הנה, אני יכול להסביר אותי טוב. לא, אתה תסביר. מה אכפת לך? מקסים תיתן, מה אכפת לך? לא, אני... תוך כדי צריך להכיר את זה. טוב, דברי. אבל אתה רוצה לשנייה. כן. התבוננות פנימית אמיתית, אמיתית, עד הסוף. ואז, אבל אתה יודע, יש לי מכשול כזה, כאילו, לא יודע למה. בסדר, תכף נעשה הפסקה. בסגן. יש הרבה פתרונות. קשור לקרצה. כן. צריך לבוא איזשהו מחסום שאני כבר מנדה, יודע, תגיע למצב שאני לא בטוח בדברים... של כנות, לא, אתה לא אמור לגרום לי, אתה לא אמור להיות לא בטוח, רק תהיה כנה עם עצמך. אתה נגיד, בדוגמה, נגיד רוצה להתחתן, נגיד. אתה בטוח שאתה צריך להתחתן? אתה לא בטוח. אז אם אתה שוכב לבד במיטה ואומר, איזה רע לי שאני לבד, ממה זה נובע? מזה שאתה בטוח שאתה צריך להתחתן. אבל אם היית אומר, אני לא בטוח שאני צריך, אז אתה יכול להמשיך לרצות, אבל אתה לא סובל מזה. כי אתה לא בטוח שאתה צריך. אתה יכול להגיד, בא לנצח אותו, אבל לא בטוח שאני צריך, תבין? נגיד שעכשיו אתה נגיד רואה שני אנשים רבים. אתה אכפת לך מי ינצח? לא, כי אתה לא יודע מי אמור לנצח, אתה לא יודע. אתה. הוא קרוב לצלחת. כן. אני חושב, לא יודע, יכול להיות שאני טועה, צריך להגיד שאני טועה לא שאני. כשאתה אומר על הלא לדעת, אתה מצביע בעצם על חוויה מסוימת, כי אם אתה לא יודע, אם אתה לא יודע, אתה חייב לדעת לדעת. עצם זה שאתה לא יודע זה סוג של ידיעה. נראה לי שאתה מכוון לאיזה מקום, שאתה מגיע כאילו לאיזה נקודה מסוימת, שהידיעה עצמה נעלמת לגמרי, ואז... הידיעה המוגדרת. הידיעה המוגדרת נעלמת. מה זה נגיד ידיעה? ידיעה נשארת, ידיעה זה קיום. הידיעה המוגדרת, אתה לא יודע משהו שונה ממשהו אחר. אוקיי, אז זה חידד לי. תרשום משהו, עכשיו... מה זה לפי סדר, כן. אוקיי, אני חקרתי מה זה אני, והגעתי להבנה שאני לא יודעת. אז לא יודעת. מה זאת אומרת, הגעתי לזה שאני לא יודעת? יש ואני לא יודעת. מה זה הגעתי לזה? זאת אומרת, הגעתי, זה אני יודעת שאני לא יודעת. אבל הבעיה עם זה... את הבנת מה אמרתי? כן. אבל קשה להסביר את זה במילים, אבל הבעיה עם זה... כן, הסברנו במילים. זאת אומרת, הגעתי... וזה שאני לא יודעת, אומרת, הסקתי באופן זה שאני לא יודעת, אומרת, אני יודעת שאני לא יודעת. אבל גם להגיד ואני לא יודעת, זה גם מצחיק. לא, כי לשם אמרתי שתגיעי בסוף, ללא שאת לא תדעי. אז מי זה? לא שאת תדעי שלא תדעי. אבל גם זה פרדוקסלי, אני לא יודעת. אני לא יודעת, זה גם עדיין ידיע. שנייה, מה את אומרת? שגם זה פרדוקסלי להגיד, אני לא יודעת. לא משנה. נכון. כי להגיד אני לא יודעת, זה עדיין אני יודעת שמישהו לא יודע. אבל לא זאת אוקיי. השאלה הייתה שכאילו עובר כמה זמן, ואז שוב אני מתחילה להאמין למחשבה הזאת. לאני. למרות שבילרתי את זה, כאילו הגעתי לסוף, ואז עובר כמה זמן ואני שוב מאמינה לי, ושוב עולה כאילו בידיעה שקרית. אז מה השאלה? אז מה, איך מתגברים על... לא מתגברים. על זה שזה... ראית, זה בחור חכם. מה? את אומרת איך מתגברים, אמר לא מתגברים. זה כל העולם, לזה קוראים רצו ושוב. לזה קוראים רצו ושוב, שאתה גם מדי פעם מסתכל על האחד, גם מדי פעם אתה מסתכל על השתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים. ככה לנצח נצחים. ותלוי מאיזה צד את מסתכלת. מהצד של הנפרדות זה אולי בעיה, מהצד של האחדות זה לא שאלה. אני יכול להגיד לך, אין, מהצד של האחד, מהצד שהבן שזה אחד, אז לא היית שואלת עכשיו את השאלה, נכון? כי אם זה אחד, אז אין אז מי אמר שזה נכון? כן. מבינה? ומהצד של השניים, אז אנחנו בלופ. כן. הוא. אני הבנתי שאדם יכול להגיע למצב של אין הבדל, כמו שאתה אומר, שבאמת אין הבדל אם יש, או אם זה שאין,
אין הבדל בין אם יש, אם יש שונה מהאין או לא שונה מהאין. אין הבדל בין זה. עכשיו, על זה אני, לא הבנתי, וזה כאילו מחויב המציאות, זה האמת להעמיקה. לא, זה לא מחויב המציאות. זה כשאתה כלים... זאת ההבנה אליה אנחנו... אתה עכשיו עושה מה שהוא עושה. אם אתה עוד פעם תגדיר את זה, אז עוד פעם לא מחויב. אם אתה אומר, וזה התכלית ולא אחרת, אז מה עשית? עוד פעם הפכת אותו לאפשרי. אתה מדבר על זה בספר, כאילו. שמת לב מה אמרתי עכשיו? כשאתה מציג אותו, כשאני כותב אותו, אם אתה מבין אותו באופן מוגדר, הוא אפשרי, והוא לא מחויב. כל דבר בעולם שתגיד, הנה, זה מחויב, הוא לא מחויב. כי הוא זה ולא אחרת. אז הוא לא מחויב. הבנת? רגע, הבנת? כן, אם אני אומר שזה זה, זה לא מחויב. אני יכול להגיד שזה לא... עכשיו אני אומר, כשאתה אומר מחויב, אז כנראה, אז אני אשאל שאלה אחרת. מה זה מחויב? תשובה, הנה, ענית את התשובה. כן. אמרת, מה זה מחויב? מה? מה זה, מה אתה חושב שזה מחויב? מה? שום דבר לא יכול להיות מחויב, נכון? כי כל דבר שנגיד שזה זה, הוא לא יהיה מחויב. זאת התשובה. הבנת מה מחויב? ששום דבר לא מחויב? כן, זאת התשובה, זאת התשובה. אוקיי, ועל זה יש לי שאלה, הבנתי. רגע, מה הבנת? אז אני אומר מחויב, אני מתכוון לשום דבר, כי שום דבר לא יכול להיות מחויב. וגם זה לא מחויב. נכון, וכל מה שתגדיר, גם זה לא יהיה מחויב. זה החוויה שבכל אופן, מה שהבנתי, שיוצרת... רבי נחמן אומר שמשהו לגבי תחיית המתים, הוא אומר שהצדיקים מחיים מתים, איך הם עושים את זה? הם ממשיכים חיים, הוא אומר משהו דומה לזה, דרך המה שלהם. זאת אומרת, יש דבר שנקרא מה. כל אחד הוא כלום. כל אחד יש, אתה בתוכך יש מה. מה יש בתוכך? מה? מה זה מה? כלום. מה? מה זה? מה? מה? כלום. ובאמצעות זה שאתה מתחבר למה שלך, באמצעות זה שאתה מתחבר לכלום שבך, אתה יכול להחיות את הכלום שבו. למה רע לה? כי היא חושבת שהיא משהו. אבל אם אתה חושבת שהיא כלום, לא היה לה רע. אבל אתה יכול לגרום לה להרגיש טוב, על ידי שאתה מחובר לכלום שבך, אתה יכול לגרום לכלום שבא להתעורר. תבין? מה זה כלום? בן אדם בא אליי עם בעיה. בן אדם בא אליי עם בעיה. למה יש לו בעיה? כי הוא נאחז. עכשיו, אני לא מבין שיש בעיה, כי אני נמצא לפני הגדרת הבעיה. עכשיו אני גורם לבעיה שלו להפוך להיות כלום. כאילו, לנטרל את ה... רגע, אתה הבנת? כן, אז אם זה באמת ככה, עכשיו, איך שהגעתי לשם, אולי אני טועה, ובאמת, יש הבדל. נכון, אולי אתה טועה. אולי אתה טועה שייך כשאתה עדיין חושב שזה נכון וזה לא נכון. זה נכון. אולי אתה טועה, זה שייך כשאתה חושב שזה נכון וזה לא נכון. ואם אני אומר, אם אני מגיע למצב שייך... כשאתה לא יודע, אתה לא יכול לחשוב על זה שאתה טועה. יש פרק בספר שמסביר, אולי השכל טועה, ואולי כל מה שהסברנו זה טעות. אדרבה, אם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך ותגיד, אולי כל מה שאני מבין, גם את הרבה פעמים אומרת, ואולי אני טועה בהכל. אבל אם את באמת תביני מה זה אומר, אם כל מה שאמרנו אולי זה טעות, אז בכלל אני לא יודע שום דבר. אם אני מוכיח לך 1,000 הוכחות שזה אחד, ואת אומרת, אולי זה טעות, זאת אומרת שכל הוכחות האלה לא נכונות, אז בטוח שאתה לא מבין שום דבר. אז אתה עוד יותר באחד. מה הבנת? הבנתי, זה יותר קרה לך. כאילו, בן אדם אומר, ואולי אני טועה, אולי אני טועה, אז זה עוד יותר אני צודק. אז זה עוד יותר אחד. ימין אתה צודק. כי אתה משחרר עוד אחיזה. עוד אחיזה. אתה אומר, רגע, ואולי לא, אז עוד יותר אתה לא בטוח. כי אתה פחות בטוח בהבדל. הלאה, אתה שאלה. אני רוצה אם הבנת משהו. אני מצליח להבין, סתם לדוגמה, שאם יש לי כסף ואין לי כסף, אתה מדמימה, לא משנה. כאילו מלך בפנים עמוק, לא משנה אם יש לי או אין. אוקיי. או כל דבר אחר. אבל בפועל, אני קם בבוקר... אז מה השאלה? אז תמשיך את השאלה. בבוקר, אני קם כאילו בבוקר לעבוד, למה? כי אני חושב כאילו שיש לי בעיה, אני צריך לרכוש, להשיג משהו. אז... אני אנסה להסביר מה... לא צריך, תגיע לשאלה. תקשיב, יש טריק, אתה תגיד את השאלה. למה? כשאני נכנס פנימה, אני לא צריך שום דבר. זה לא משנה אם יש או אין, אבל כשאני פה, יש לי בעיות, כאילו... ואז גם כשאני אומר לעצמי שזה לא משנה... קוראים לזה פיצול אישיות. אתה גם פה וגם פה, נכון? כשאני פה,
אתה רוצה תשובה למה? אתה רוצה תשובה למה זה ככה? אני אסביר לך את השאלה. אתה שואל איך יכול להיות שכשאני מסתכל פנימה אין הבדל, וכשאני מסתכל לחוצה יש הבדל. זה פחות. אבל אני עדיין עושה. אתה עושה. למה אני כאילו... אתה עושה כי אתה חושב שיש. אתה אומר, רגע, אבל למה אני חושב שיש אם אני מבין שאין? מה אני עושה? אתה רוצה את התשובה? למה אתה גם חושב שיש וגם חושב שאין? למה אתה גם חושב שאין הבדל ואתה גם חושב שיש הבדל? תראה, שימו לב, מה זה שאלה? ואז מה אני אשת? שנייה. אבל תראה, אני כבר... אנחנו קופצים. אני לא מקבל תשומת לב. ואז מה קורה? היה לי הרבה פעמים שאני לא הבנתי למה אני לא רוצה. הבנתי שאני לא רוצה ושאין שום, אין לזה משמעות שנייה. ואז אני בא לכם, ואז אפילו שאני עושה, זאת אומרת, אני לא בדיוק עושה, אני רוצה ולא רוצה. זה לא יותר רע, זה אולי יותר טוב. ואז אני שברתי את הראש תקופה מאוד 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 ארוכה, למה אני לא רוצה דברים כמו כולם? כאילו, אני רוצה, אבל אני לא רוצה. אני רוצה להיות עשיר, אבל אני לא אתאמץ בשביל עשיר. אני רוצה חברה, אבל אם היא תבוא אני אגיד לה כן, אולי כן, אולי לא. אבל אני לא אלך לעשות פעולות כמו כולם. אז יש מקום לגבי עצמי. מה אתה רוצה בעצמך? אז מה זה? זה הופך את החיים שלך ליותר טובים. שאתה במגרש משחקים ולא בשדה קרב. זה יותר כיף. אני מרגיש שאין פוינט. אבל, תמיד, ואז... מה קרה לי? ואז כאילו שבאתי לחברה שהייתי עם עצמי, ואז באתי לחברה וניסיתי כאילו זה להתאים את עצמי לחברה. אז התחלתי כמו שנקרא להתנהג כמו, אתה יודע, כדי להיות כאילו מקובל כביכול, כדי להיות חלק. ואז לאט לאט זה ברח לי. אבל זה עדיין כאילו נשאר לזה. אני לפעמים עושה דברים, בסדר, כן, אני הולך כבר, אני עובד איזה 3-4 ימים כבר, אתה תחת שהיא כסף, אז אני כאילו נחת 3-4 ימים, ואז אני פי פעם פה, פעם כן, פעם אני כן אחסוך. אתה רוצה שאני אעזור לך לצאת מהקונפליקט, שמצד אחד אתה מבין שאין הבדל, מצד שני אתה מבין שיש הבדל, נכון? כן. תשובה? לא, יש קונפליקט, לא, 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 אבל זה מה שאמרת. אם לא היה קונפליקט, אין שאלה. אני מצד אחד מבין שזה חסר משמעות לחלוטין, זה לא משנה מה יהיה לי, מה לא יהיה לי, מה יקרה לי, מה כן יקרה לי, זה לא משנה. תעצור, תעצור. אתה מבין שזה חסר משמעות לחלוטין מהיבט מסוים. בסדר. לא, זה לא בסדר, כי זה התשובה. כי מהיבט מסוים זה חסר משמעות. כי אם היית בכלל לא מייחס איזשהו משמעות, אז גם אם היו מביאים לך את הכסף, היית אומר, מה אני צריך? לא, שיביאו לי איתך. אתה מבין? לא, אז אתה אומר, אני פשוט חושב, אם היו מביאים לך עכשיו אוויר, אתה רוצה אוויר? לא, אין מה אני צריך. הצלחת את זה, חלק. אתה אומר, מהיבט מסוים אני מבין שאין, מהיבט אחר אני מבין שיש, יש בתוכך מחלוקת, מלחמה. אחד אומר, יש משמעות, אחד אומר, אין משמעות, והם בתוכך חיים. כן. אחד אומר, מפה, אחד אומר, ככה, הפוך. זה נקרא המלחמה של השדים. אתה באמצע, אתה בתוכם, באמצע. יש בתוכך שני צדדים. אחד אומר זה חשוב, אחד אומר זה לא חשוב. חשוב, לא חשוב. זהו, עכשיו, או שתהנה מהם, או שתסבול מהם, או שתהיה אומלל מזה שיש לך שני הפכים. לא, אני לא סופק, כאילו... תקשיב, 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 זה לא אליך, זה לכולם. יש דרך לצאת. זה מה שאמרתי. זה או שתסבול מזה שיש לך את הפרדוקס, או שתהנה מזה שיש פרדוקס. אבל הפרדוקס זה תהנה לא רק שיש לנו... כי אחד משלים את השני.